אתחיל בבדיחה, ומי שיש לו פה אבנים שלא יזרוק עליי, גם לא בורא כזה. והבדיחה הזאת לא מתאים שרב בישראל יגיד כזה בדיחה, לא מתאים. אז אתם צריכים לזרוק עליי אבנים, אבל אני מבקש, אל תזרקו אבנים עד שאני אסביר לכם את הבדיחה, ואם אחרי שאני אסביר, אם אתם רוצים תזרקו אחר כך, אבל לפני זה תשמעו את ההסבר. בסדר? זה בדיחה שלא מתאים לרב להגיד כזה בדיחה, אבל אם אני אסביר אז יהיה מתאים. ילד אחד שאל את אבא שלו, איך קוראים לנקבה של החמור? גרוצ'י בייקו תצנאוקאי. מה השם של אשתו של החמור? אז האבא אמר, קוראים לזה אתון. מישהו שאל את האבא, אז הילד שאל את אבא, אבא תגיד, גם חמורים מתחתנים? יש זכר נקבה? אז אבא אמר, כן, רק חמורים מתחתנים. מה זה רק חמורים מתחתנים? זה בדיחה. ברחוב זה רץ. ברחוב יש כאלה שבאמת הם אומרים ברצינות, מי שחמור מתחתן. הם אומרים את זה ברצינות. אני אמרתי את זה בבדיחה. למה אני אומר את זה בבדיחה? בשביל להבין מה זה חמור, צריך לגשת לפרשה בתורה. עכשיו היה, יששכר חמור גרם, רובץ בין המשפטיים. מה הברכה של יששכר? שהוא כמו חמור. וירא מנוחה כי טוב, ואת הארץ כי נעמה, וית שכמו לסבול. הפסוק הזה לא מובן בכלל. למה? וירא את הארץ כי טוב, הוא ראה ארץ, או איזה יופי, מזג אוויר, פסטורלי, יש עצים, יש שלג, יש דשא, יש צל, יש לימונדה עם קרח, עם ארטיק, עם בזוקה בפנים, לא יודע מה. ואת הארץ כי נעמה, נו, אז מה עושים אם אתה רואה את הארץ כי טוב? לך לנוח, שים סלקל, סלקל, שים מטריה, תבוא עם בגד ים, תשב שם ותשתזף ותהנה מהרוח, תהנה מהזה, תנוח. מה כתוב? ויעל את הארץ כי טוב, הארץ כי נעמה. מה הוא החליט? לנוח? לא, הוא החליט לסבול. ממתי בן אדם, יש פה מישהו שמקבל החלטה שרוצה לסבול? יש, אף אחד לא רוצה. אפילו שזה במסלול, אנחנו מנסים לברוח מהמסלול הזה. זה במסלול, זה בתוכנית. כשיודעים שהכל בתוכנית, אז לא מתרגשים. זה בתוכנית שאני ארגיש היום כאב גב. תודה רבה לברוש, זה לפי התוכנית, הכל עובד לפי התוכנית. מתי זה לא לפי התוכנית? אני תכננתי היום בבוקר, לקום בבוקר וללכת לאיזה מקום, ואני אפגוש מישהו, ואני אעשה איתו עסקה. פתאום, בן אדם מרגיש לא טוב, והכל התבטל. הוא אומר, לא, זה לא לפי התוכנית. הייתה לו תוכנית אחרת. אבל הוא לא מבין שהתוכנית שלו, זו התוכנית הלא נכונה. התוכנית של בורא עולם, זה הנכון. שהיום אתה לא תרגיש טוב, תשב בבית ולא תלך. למה? שנגיע אחרי 120 אנחנו נבין. אז בקיצור, מישהו, אף אחד פה לא מוכן לקחת סבל. מישהו מוכן לקחת סבל? אף אחד לא. היה אחד שהיה כן מוכן. כתוב על רבי אלעזר בן רבי שמעון בר יוחאי. זה שכבוד ליד רבי שמעון בר יוחאי, הוא היה כל לילה הולך לישון ואומר לאיסורים, למחלות, בואו, בואו אליי, חברים, חברים, בואו. כל לילה מה הוא היה מזמין? מחלות. ואז מיד הגוף שלו היה מתמלא בפצעים ומוגלה ודם. אז כל הלילה ישן, כשקם בבוקר אומר, תלכו, עכשיו אני צריך ללכת להתפלל, צריך ללמוד תורה, זה יפריע לי, תלכו. מיד הכל נסגר בחזרה, ככה היה כל החיים שלו. רבי אלעזר, בנו של רבי שמעון בר יוחאי. הוא היה מסוגל להגיד לאיסורים, תבואו. היה לו כוח, לנו אין כוח, אבל אם כבר בא, בוא נקבל אותם יפה. זה מתנה מבורא עולם. איסורים, האדם שעובר איסורים, הוא מגיע נקי למעלה. מי שלא עובר איסורים בעולם הזה, הוא לא מגיע נקי. הוא בסוף יצטרך לסבול המון, והאיסורים זה דבר קטן, לעומת מה שצריך לסבול שם. אז איזה אורך, איזה מתנה, ששלח, בורא עולם, בוא נקבל, אני לא מזמין. אבל אם כבר בא, תודה רבה, ריבונו של עולם, תודה רבה. אז הוא הלך לנו, הלך לסבול. מה זה לסבול? אתם יודעים ששוויץ, זה הייתה כתבה פעם בעיתון, שוויץ מדינה שאין בה מלחמות 700 שנה. 700 שנה, אין מלחמות. אין שם מלחמות.
שווייץ שמלחמה, שאין להם בעיה של כסף, 700 שנה. זאת אומרת, המדינה הכי רגועה, והכי שקטה בעולם, והכי עשירה, שאין להם בעיות של עניים, שווייץ. הרים, שלג, נופים יפים, אוויר נקי, שווייץ. עכשיו, תארו לכם, אני צייר, ואני בשביל לצייר, אני צריך שקט, ומרגוע, ואווירה יפה. איפה אני צריך לנסוע? לשווייץ. אני מדען, רוצה להמציא איזה תרופה. אני לא יכול בארץ, מה זה פה? כל מלחמות, אזעקות, באמצע המבחנה עם החומר שמה, אזעקה, טילים, לברוח לפה. זה לא מתאים. פיגועים, תאומה, לא. אולי אני אלך לשווייץ, ושם אני אהיה מדען גדול, אני אפתח את מה שאני רוצה לפתח. אולי אני פילוסוף. רוצה לחשוב פילוסופיה, לחבר ספרים, פילוסופיה, מדעי הרוח. אני אלך לשם. אתה יודע, אני רב בישראל. אני רב, ואני רוצה ללכת ללמוד תורה בשקט, בלי שיפריעו לי. איפה הכי טוב? בשוויץ. נכון? אז בשוויץ היו צריכים להיות הרבנים הכי גדולים. בשוויץ היו צריכים להיות המדענים הכי גדולים. בשוויץ היו צריכים להיות המוזיקאים הכי גדולים. המדענים, האנשי רוח, ציירים, הכל היה צריך להיות בשוויץ הכי טוב. אבל פלא פלאים, שנים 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 שמוצאים פרס נובל, בקושי, אין בשוויץ אנשים שמקבלים פרס נובל. לא על מדע, לא על מוזיקה, לא על מדעי הרוח, לא בציור, ולא בכל מה שאתם רוצים, וגם לא יצא אף רב גדול בישראל בשוויץ. מה קרה כאן? למה? יש שם את כל הכלים. אז מסתבר, מסקנה, בן אדם גודל וצומח כשיש קשיים. בן אדם שאין לו קשיים לא צומח ולא גודל ולא יוצא ממנו כלום. בן אדם שיש לו קשיים ויש לו קושי, הוא צומח. אם הוא משתדל ומתאמץ בקושי, מתי שקשה הוא מתאמץ, הוא צומח. לכן בשוויץ לא צומח אף אחד. מי שמתחתן וחושב שהוא חיפש טבחית, ובגלל זה הלך להתחתן, כדי שיהיה מישהו שיבשל לו, והיא התחתנה עם מישהו כדי שמישהו יביא כסף הביתה, אז זה טעות בכתובת. לא בשביל זה מתחתנים. טעות בכתובת. מי שמתחתן בשביל לנוח, והוא יתבשל לי, איך אמר אחד לאשתו? אני אעשה בשבילך מאלף עד שין. את תעשי רק עוד תף. אני אעשה 21 אותיות. א', ב', ג', אני הכל. את עושה רק תף. מה יש בעוד תף? את תבשלי, את תשטפי את הרצפה, את תנקי, את תקני, את תעבדי, את תתלי את הכביסה, הכל. הכל מתחיל בתף. זה בדיחה, נכון? בסדר, לא לקחת זה ברצינות. אז האדם שבא לך, בא לחתונה, בא לנישואין, בצורה כזאת, חבל על הזמן. אנחנו באים להתמודד. מה להתמודד? יש פה מישהי בדיוק הפוך ממני. בדיוק הפוך. יש פה איזה ילד, בוא נדבר עם הילדים כאן. יש פה ילד שמוכן לסגור הסכם עם איזה ילד אחר, בסדר, חבר? תגורו איתו בחדר 80 שנה, 70-80 שנה, רק איתו, ולא רק להסכם, לא בעל ואישה, חברים, באותו דירה, שותפות לכל החיים, חדר ביחד, עובדים, מנקים, מחפשים, מבשלים, חצי חצי מתחלקים. הנישואים, מוכנים לעשות את זה עם איזה חבר? 70 שנה, לא אישה, עם גבר אחר, מישהו מוכן? לא. אנחנו הגרנו בפנימייה צבאית, אני חייתי 4 שנים, הייתי 2 בטכני של חיל האוויר, הייתי עוד 4 שנים בצבא, והייתי בישיבה בפנימייה של הישיבה. יש כל מיני אנשים, יש אופי שם ירחם. היו לי בחדר גם עבריינים. ואני כזה, אתה הודי כזה, אני עוד הייתי נמוך ורזה, 27 קילו שקלתי בכיתה ח'. זה ממש נמוך. אז אמרתי, כל פעם אנשים עבריינים מגיעים, יש מקומות, יש לך גם בצבא, יש לך בחדר, יכול להיות בן אדם
הוא סדיסט, אוהב לצייר אחרים, מעקמים ידיים, מעקמים ראש. לא הייתה לי ברירה פעם אחת רק לקחת ברזל ולהגיד לו, אני זרקתי עליו כיסא, אמרתי זהו, ניצלתי ממנו. אמרתי לו, אני יש לי ראש משוגע, פעם הבאה על הראש. ראיתי שרק זה עוזר, בצבא זה עזר לי. שפה אחרת לא מבינים. אני אלך לסגור עם בחור, 70 שנה, 80 שנה, ובחור ואני, הוא גבר ואני גבר. יש לנו פחות או יותר אותו אופי. אנחנו גברים, ואנחנו לא מוכנים. אז איך בן אדם הולך עושה הסכם עם אישה שהאופי שלה הפוך ל-70 שנה? עם גבר אתה לא יכול, איך אתה עושה עם אישה? זה הפוך לגמרי. אלא מה? אנחנו דווקא מחפשים את הקושי. לא מחפשים את הכיף, את הלנוח. אם זה אני לא אבנה את עצמי, אני אשאר אותו דבר. איך שנולדתי, ככה אני אשאר. אם באתי עם כעסים, אמרו אליי מתקשרים בשביל לברר על בחורים. אני מכיר איזה בחור, מתקשרים אליי בשביל שידוכים. איך הבחור הזה? שואלים אותי אם הוא כועס או לא כועס. מה אני אענה? אני אומר, אני לא יכול לענות. אני לא ראיתי אותו אף פעם כועס. האמת היא שלא ראיתי אותו אף פעם כועס. אבל זה המבחן? לא, זה לא המבחן. נראה אותו בבית, כשאשתו תעשה הפוך, והילדים ישברו כלים, והילדים יהפכו את הבית. עכשיו נראה אותו שהוא לא כועס. מבחן כזה הוא עמד? עוד לא. איך אני יכול להגיד שהוא לא כועס? אני לא יכול להגיד. אני אומר, אני לא יודע. אני לא יכול. המבחן יהיה בבית. אז הבן אדם יכול להיות אותו דבר, איך שנולד, ככה יגיע אחרי 120 למעלה. איך נולד? עם כעס, עם עצבים, עם גאווה. אם לא מבטר, קמצן, ככה יישאר. אבל ברגע שמתחתן, האישה ואתה ביחד מתקנים אחד את השני. הקושי הזה, זה בונה. זה בונה אותך. אתה תגיע מתוקן לעולם הבא. ואנשים רק באו, מה אומרים לילד שאומר, קשה לי, קשה לי, קשה? לך לבית ספר, אומר, אני רוצה לשכב במיטה. אתה תגיד לו, כן? לשכב במיטה, וזהו. אל תלך לבית ספר. מישהו מסכים שהילד שלו ישכב? לנוח. לא. קושי? אומר, קשה לי אבא, קשה לי בבית ספר, קשה לי במבחנים. כן, עם קושי מתמודדים, ואתה בונה את עצמך. עם קושי בונים. לכן, מה עושה יששכר? ויהיה שכמו לסבול. אומר, אני לא הולך לנוח. אם אני אלך לנוח, אני לא אבנה את עצמי. אני אהיה כמו חמור. מה עושה חמור? הוא עם הסחורה על הגב, הוא ישן. גם כשהוא ישן בעמידה, יש לו סחורה על הגב, הוא לא מפסיק לעבוד גם כשיש לו זה. החמור מוכן לקחת על עצמו סחורה כל הזמן, הוא לא נח אף פעם. יששכר אומר, אם אני רוצה לעבור את העולם הזה, אני אקח גם סבל, אני אקח פרויקטים, אני אקח משימות, אני אקח קשיים, אני אבנה את עצמי. אתם מבינים עכשיו? רק חמורים מתחתנים. מי שמוכן לקחת עול, מי שמוכן לקחת משקל, מי שמוכן לקחת פרויקט על הדף שלו ולהתמודד עם קשיים, כמו שחמור מתמודד, רק הוא מותר לו להתחתן. רק חמורים מתחתנים, זה האמת. אבל מי שמוכן לקחת עול, ברכה והצלחה לכולם, תזכו למצוות.